חברים, אני בוריס, טכנאי מזגנים. היום אנחנו הולכים לשטוף מזגן מיני מרכזי. עוד מעט אני מראה לכם מה המצב של המזגן. המזגן הזה עבד בלי מסנן והגיע למצב שחייבים לשטוף אותו. הנה בואו תראו. הנה המזגן. המזגן עבד, כמו שאמרתי, המזגן עבד בלי מסנן. זה המצב של המזגן, ועכשיו אנחנו הולכים לשטוף אותו. אז הנה המזגן. בנינו לו פה מקלחת, סגרנו את החדר מכל הצדדים עם הווילונות, שמים לא ישפריצו לצדדים, לקירות, לספרים, ואז אנחנו עוד מעט מתחילים שטיפה. שמים מעיל שיאסוף את המים. ככה זה נראה מבחוץ. הנה המים שיורדים מהמזגן. המים ממש לא נקיים. זה כל הלכלוך, זה מה שיש לנו במזגן. וזה מזגן שעבר כבר שטיפה. נקי, מבריק, מצוחצח ונותן אוויר נקי לבעלי הדירה.